a tribute to one of the most constant human rights fighters in this country from your friends and fellows. This is a chronic of some of the time passed together, a short story of an experience of more than 3 years of struggle toward freedom and dignity. או לא על אחד. המלחמה היא מלחמה כללית, שהמקום הזה לא ימשיך להתקיים. כמו מבקר המדינה היה שם מילות מאוד חשוב. כאילו אומר המדינה חייבת תביא פתרון בצורה לפי החוק. בדיוק. כאילו אומר תתנהג לאנשים האלה כמו בן אדם. הבן אדם מקבל עבודה, מקבל טיפול של הבריאות, נכון, בריאות, מקבל לומדים, מקבל גם ביטחון, זה בשביל הוא בן אדם, אתה מבין? מה המדינה שלהם שם? אוגנדה, רואנדה, שלהם. יש לשפוך, זו מדינה לא מדינה שלהם. הם יכולים למדינה שלהם. למה המדינה שולחת אתכם לרואנדה ואוגנדה? כן, מה משלהם? כי המדינה רוצה שאתם תצאו. התפקיד שלכם עכשיו לא ללכת לרואנדה ואוגנדה. כן. התפקיד שלכם יישאר פה. כי זה המקום היחידי שעוד אפשר למצוא פתרון. ברואנדה ובאוגנדה, מה עושים? נותנים לכם ויזה לחודש, ואחר כך אומרים תחזרו לאן שבאתם. אם אנחנו לא, הדרך היחידה, כן, הדרך היחידה, תקשיבו, זה לא פתרון טוב. הדרך היחידה הוא להישאר פה ולעשות את המאבק. כמו שאנואר מארגן, להמשיך לעשות מאבק. בקצרה, כמה דברים. אני מניחה שכולכם יודעים, אנחנו נוסעים למתקן השהייה הפתוח חולות. מטרות הביקורים שלנו הם ממש ביקורי סולידריות. We see now, we have actually proof of the fact that Khulot is actually causing despair, causing people to leave Israel. We understand that this is the intention of the Ministry of Interior, but since we see that this is really happening and people are going back to Sudan, going back to Eritrea, and therefore we know about a lot of people that also have lost their lives because of this return. This detention center was to basically to try and have as many asylum seekers within Israel be concentrated in a certain place, because the feeling was that there are many refugees in Israel. It's a problem, and this was this country's solution for the problem. חולות למעשה מתקרא מתקן כליאה פתוח, מתקן שהייה פתוח.
למעשה הוא מתקן כליאה לכל דבר. הוא מוקף בחומות, השוהים בו נאלצים לחתום 3 פעמים ביום, כל פעם שהם צריכים לצאת הם צריכים לחתום על כרטיס, היציאה מוגבלת ל6 שעות בכל פעם, כי הם צריכים לחתום בשעה 6 בבוקר, 12 בצהריים ו6 בערב. משעה 10 המתקן הוא סגור, הוא גם סגור לאגפים, אדם ששוהה בו לא יכול לעבור מאגף לאגף. מבקשי המקלט ששוהים במתקן הכליאה חולות, יש להם טענה, הטענה היא כזו שאם הם מבקשי מקלט הם לא צריכים להיות כלואים. במידה והם לא מבקשי כליאה והם כלואים, הם מבקשים מהמדינה שתשפוט אותם כפושעים.